מאוד בא לך שאני אעשה. אתה יכול כזה להכאיב לי? סתירות? כן. אפשר. אבל לא בפחדנות, כזה כאילו יותר גרוע לחנות בפחדנות, לא לחנות בכלל, אתה מבין? יא, בואי נקבע לרביעי. אני אעשה לך אינביטיישן בקיים. דני, את לא רוצה דרינק? לא, תודה, אני בהיריון. את רצינית? הכל בסדר, אני אעשה הפלה שבוע מתישהו. למה יש לך תמונה של כלב מת מעל המיטה? זה מתנה. כן, אבל יש לך תמונה של כלב מת מעל המיטה. נכון. אתה יכול יותר חזק. מה? לחנוק. יש משהו שאני רוצה לספר לך. סוד כזה. אבישי! קרה משהו?